שבת שלום לכם מצדון סמי עופר בחיפה, פועל חיפה מתחת לקו האדום מול מכבי נתניה במקום האחרון וכבר בעצם בליגה הלאומית. פועל חיפה לקראת ארבעת המחזורים האחרונים שיקבעו האם היא תצליח לשרוד בליגה. כדור לעומק, אין פה נפתח, זו הזדמנות מצוינת, זה צריך להיות 1-0, איזו החמצה של איציק כהן. לקח לו כל כך הרבה זמן להשתלט הכדור על הכדור, ואנטולוביץ' יוצא מצוין מולו. בואו נראה את כדור הקרן, נתניה הייתה יכולה פה לעלות ליתרון, מוטי מלכה, וזה הולך פנימה! 1-0 למכבי נתניה! אנדרי מיצ'נקו כובש! לא יאומן, הפועל חיפה פשוט באלה ממה שקורה כאן. יש פה ארבעה אוהדים של נתניה, אני חושב, אולי קצת יותר, אולי שמונה. הנה הוא פלקושצ'נקו, הולך על ביתה מרחוק, אבל הכדור היה חלש מדי. ניסיון טוב ראשון שלו, של הילד בן ה-20. הנה ממן, והנה ההזדמנות של הארביטמן, 1-1. שלומי ארביטמן, שער ראשון במדעי הפועל חיפה, מנצל טעות קשה של נמניה פטרוביץ' ומבקיע את שערו השני בסך הכל העונה. הראשון היה נגד הפועל חיפה במדעי הפועל באר שבע. השער הזה צריך להרקיע את יואב קאץ ואת כל האוהדים האדומים. זה עניין נתניה, זה מספיקה דקה של כדורגל נגד נתניה כדי לכבוש. מגל השבילי חותך יפה, עדיין עם רגל שמאל, עכשיו מעביר לימין, אבל בואו תחוץ. וזאת הייתה דוגמה לאותו תהליך מהצד השני. בואו נראה את חנן ממן עכשיו, מרדיז לגדו פנימה, פילה 2-1! פלקוש צ'קו! איזה כניסה, תראה תנועה. הראשון שהבין שנתניה כבר לא עם שלושה בלמים, שיש חור עמוק בין שני הבלמים של נתניה, תראה את הכניסה, תראה את ההשתלטות, תראה את הסיום, אבל קודם כל התנועה בלי כדור, איזה שחקן גדל בהפועל חיפה. וחזרה לחנן ממן, הולך על ביתה מרחוק, מקבל כאן את התשואות למרות שהכדור לא ירד. כדור הזה לממן שפותח רגליים, הנה ממן! וואו, זה היה צריך להיות ה-3-1, איזו הזדמנות להפועל חיפה. אבל לפחות יצרו מצב, ראשון במחצית השנייה, ואם הוא שם כמעט חוטף את הכדור, ממן חוטף, ממן עכשיו, חנן ממן, הולך לבד, עדיין חנן ממן, והוא בועט את זה מעל המשקוף, שתי הזדמנות אדירות לממן בשלוש דקות. השתחרות יפה של בן בנישתי, הולך מפה על ביתה, בן בנישתי כמעט כובש. זה מצב שחיפה מזמינה. אין חכמות, השחקנים שלה הולכים כל כך אחורה, בקישור כל כך נדבק להגנה, ש-25-30 מטר מהשער, ומתן יכול לעשות מה שהוא רוצה. האם ארביטמן השתמש בידו? יכול להיות שכן ויכול להיות שלא, אבל השופט מאפשר לו להמשיך, קצת מתמהמה, אבל נותן את הכדור טוב, לא, לא! לא יאומן. האוהדים פה כבר קפצו, הם חגגו ושמענו את היש, אבל הכדור של לאלה הולך החוצה. אנשים פה עובדים ופשוט תופסים את הראש בין הידיים. וארביטמן יהיה זה שיסיים עכשיו את המשחק, הוא לא אוהב את זה, אתה רואה את זה על הפנים שלו. ושריקות בוז של אוהדי הפועל חיפה, הם לא רצו לראות את ארביטמן מוחלף. לא יאומן מה שקורה להפועל חיפה בדקות האלה, פשוט לא יאומן. ואקסנטה יכול להפקיע שוויון! למה הוא חיכה כל כך הרבה זמן אני לא יודע, אבל הזדמנות אדירה לאקסנטה לעשות כאן את ה-2-2. לוגסי הולך וממשיך, ועוד כדור של לוגסי, ו... לא יאומן! לא יאומן! זה היה כל כך קרוב ל-2-2 של אקסנטה! זהו זה! שריקה אחרונה, הפועל חיפה מנצחת את מכבי נתניה 2-1, לא במשחק גדול, אבל אתה יודע, סגי, בסופו של דבר, בקרבות ההישרדות, מה שחשוב זה הנקודות.